זמן תיקון חרטות אפשר לבטל כל הצרות, כל הגזרות, לפעול ישועות למעלה מן הטבע. זה התייחדות וזכר לחורבן, כמו שעושים משיירים עמל עמה, מה שלמדו בסבב סוף פרק חזקת הבתים בבבא בתרא דף סמך עמוד ב' בסימן תק"ס בבית יוסף שביל ההלכה, שלומדים משיירים עמל עמה. כל זה בשביל להביא לאדם את הזיכרון, שהוא יזכור תמיד את הבית הגדול והקדוש, בית מקדשנו ותפארתנו, שזה בסוף מנחות בדף ק"י, שאדם לומד תורה בלילה בזוהר אמור, בדף צדיק א', שלומד רבי שמעון על לימוד תורה בלילה, כמו שפסק מרן באור הדעה בסימן רמ"ו סעיף כ"ג, שפסק מרן השולחן ערוך להלכה, שצריך ללמוד תורה בלילה, שלומדים תורה בלילה, כל מוריני בלילה, ראש השמורות, שעוסקים בתורה בלילה, בזמן הזה, שיושבת בגנים, חברים מקשיבים לקולך השמיני, שרוצים לשמוע את האדם עוסק בתורה, הוא מציל את השכינה הקדושה, וכל העולם רוצים להשתוקק ולהתקלל בתורה שלו, בתפילה שלו, כי עכשיו בזמן הזה הוא מגיע לדרגה הגדולה והנעלית ביותר. יש תשובה גם בריכות של רבנו יוסף חיים, רשות תורה לשמה בסימן תף ממתת, שם הוא כותב בריכות על המעלה והעסק הזה של לימוד תורה בלילה, שככל שאדם יעלה ויוכל לראות שאין מדרגה ואין שיעור למעלה ושכר אלא אין קץ על הלימוד הזה, ולימוד תורה בלילה גדולה טביעתו יותר מתלמוד תורה ביום. אז לכן אדם יכול שהוא עוסק בתורה קצת והוא לומד, עושה תיקון חצות וקצת ילמד איזה דבר מיד לאחר תיקון חצות, ברוך השם הוא זוכה שזה עולה לו אפילו כקצת מהלימוד תורה בלילה. לכן זה מאוד חשוב שאדם יתייחד מחורבן בית המקדש. בית המקדש